אורן, נפנף גיימינג. מציינים את הסרטון הזה של הפיפה מובייל. לא שמעתי כל כך תגובות, אז אני לא יודע אם אתם אוהבים או לא אוהבים, אבל אני בינתיים אמשיך לשחק במשחק הזה עד שיגיע פלאפון שלי יחזור אליי, ואז אני אשחק בפנה את פרדי. בסדר? נתחיל. בחבילה הזאת אני מקווה שקיבלתי ממש טוב שתי שחקנים לא רעים בכלל שכנראה אני הכי שחקן שלי בעיקר את הכנף שלי ובעיקר אותו כשחקן אני הכי חשוב שאני יכול לקבל את זה. אוקיי, אני הכי חשוב את של הרכב כאן. הנה הוא כבר בהרכב. יש לי כאן גם את עמדות הקישור שלי בהם אני אכניס את עשיתי אנשים לשמוע. פעם כבר מגעים. טוב, בואו נראה מה אני אעשה. אני יכול לקנות פה שחקנים. מה אתה אומרים לי? לקנות שחקנים או לחסוך כסף? הייתה לי ספר בקבוצה הזאת. אני לא יודע כמה היא מובילה על זה. יכול להיות שגם איתי בתיקו ואז אני סבבה לבד, אבל יכול להיות שגם אני צריך לתת לי שדרה כי אני נכנס למשחק שאני לא יודע לתת כמה שלי וואי, מה זה הלאגים האלה? זה מספר 7 ניקח את הכדור הבטורת וכמעט 1-0. ביתה אין אין לי משהו על אם אתה רואה אוקיי אין לי כלום נראה לי הכדור שלהם דקה 14 ובינתיים נשאר לי שתגור ונשלח אותו וחמד מרחוק. למי? לא רוצה. כי זה רק הספירת. זה כמגדל, וואי, תראה, הכדור הזה. אתה בסלו, שוער לוקח. קראתי עצמי בגלל הערוץ. אין גול, כדור קרן. שאני מתאים לי עליו. בוא נראה אם זה ייגמר ככה או בקוצר. יותר טובה לי. התוצאה 1-0 שהפנה ולא כמה היה 1-0 לי. זו התוצאה. אני עכשיו אתחיל עם האליקסר יש פה עוד אחד שהייתי בתיקו 1-1 וסיים את המשחק השני כעת. עכשיו אני אעשה את המשחק השני שלי שבו השחקן שהיה מול בתיקו 1-1 שאם אני מנצח זה
הכיף שלי. יש לי הרבה פחות טוב ממני. אני פנף ליאור. יש לי תיכנס מהקטע שאני מדבר איתו קצת על... אם זה יפריע לכם תכתבו לי בתגובות. גול ראשון כמעט 1-1, כמעט 2-1 לי. כבר חמד ונוגח אין גול. דקה 55 הוא תוקף ומאבד בקלות. כן, עכשיו אני רוצה להתקיף. כדור כאן. איזה טעות אבל זה יש גול של הכנף החדש. חמד החליט את הגול השני. לא מצליח. שמיצה ענקית. הנה החלוץ, זה השחקן הישראלי בקבוצה שלי. הוא חלוץ לא רע, נכון? הוא טוב לקרנות, אבל חמד טוב בלקוח קרנות. חמד לא הגיע. טוב. עכשיו הכדור מגיע לתוך הרחבה. השחקן מגיע 3-1. זה גול ניצחון. מפגיע. 4-1. זה עכשיו כאילו התחלת להפגיע לו. חמד, נביא את הפס בקטנה. פס גרוע של שחקן. וואי. מי פה? כן. חמד. לפני כדור. 5-1 בינתיים. תומר חמד שולט בכדור, טק, מעביר את הפס. שש אחת, לא מאמין. אני יכול את התיק שלי. תודה. ניצחתי חבר'ה. ככה מפתיע במיוחד. הוא שיחק סבבה, הוא שיחק טוב, הוא שיחק ישורח. אני פשוט שיחקתי יותר מוכן ממנו, אני בא על 12, 8 רצון לחלוטות. חשבתי בחוות הפרי שאני מקבל. שחקן חינם. מי כדאי להשיג? מי כדאי לנסות להשיג? ברור שהפיקה. תגיד לי, זה יכול להיות קשה להשיג אותו. מה? להשיג אותו יכול קשה. כן. אתה צודק. יאללה, מתחילים הצ'אנס. עכשיו בוא נלך לקניות שיש לעשות כאן. יש לי לדעתי כאן לקניות, אין לי כאן. אני צודק כאן. יש לי פה דאבל. זה חלשה אצלי.
Again, no giants! Giants, please! תראי כמה ברברים! היום אני כאילו כל הקיבוץ בא וקפץ עליי. כאילו כל הקיבוץ, אמרתי את כל המשפחה המורחבת שלי, והם באו להרוג את הרוב. וואי, כמה! אני עושה על זה סרטון ושולח את זה ליוטיוב. קוראים לי אייסקוויז. אייסקוויז, באתי לכם. טוב חבר'ה, אתם לא רוצים שחקנים לקנייה, לא יודע למה. יודעים מה? יש לי ילדה אחת שאני צריך לחפש פה בינתיים. יש לי ילדה שאני חייב לחפש. יש לי פה. יש לי 4 עמדות שאני מחפשת. טוב, הרם, יש. גם את הרם יש. זה טוב לדברים. וואי, אשתי. טוב, טוב, קבלתי. אבל יש פה ארם יותר טוב בארץ שאני קניתי לקבל ככה תציע מה שאני יודע. זירן! זה לא שלי, זיו. נדב. אין לי כסף יותר שוער. זיו יש לו לאינג'ינר. אוקיי. אני אתן לך יש, אני אנסה לנצח. אנחנו עכשיו יכולים לעשות משחק די טוב, כי יש לנו עכשיו הרכב די טוב. יש לי פה משחק על משהו שקשור פורטוגל, זה יכול להיות מעניין מאוד חבר'ה. אני אעשה את זה עד נקודה מסוימת בסרטון שבו אני אפסיק אותו, ואולי יעלה עוד סרטון המשך.
ליאור, פוגע או לא פוגע? ליאור, פוגע או לא פוגע? הפעם פוגע או לא פוגע? ארבע חברים. ובשדתי אני לא רוצה לפגוע במספר בואו נראה אם אנחנו מקבלים, אם אני אקבל משהו טוב. קיבלתי הרבה כסף שזה טוב. דגל צרפת! קיבלנו דגל צרפת. עכשיו אני צריך לחפש עוד קשור צרפתים פה. רק לראות איזה דגל צרפת. קודם כל זה די! וואי, אתה יודע מה הייתי צריך לעשות אתה יודע מה הייתי צריך לעשות ליאור, אתה יודע מה הייתי צריך לעשות להשיג? מה? אותו. די, ליאולירה. די כבר להתנגד לי, די. די! ירי, מה מציג? עכשיו אני במשחק גומלין קשוח במיוחד. אותו דרך, תראה את השינוי תראה, אתה זוכר את הרכב במשחק קודם היה לי הרכב מצוין? אתה גם שם רגליים על הכיסא. וואי, תראה את הרכב שלו. תראה את השחקנים האלה. די, נו, לירן. ועכשיו תראה את הרכב שלי. בלי זה מפריע שאתה שם רגליים על הכיסא שלי. תראה את השינויים בהרכב שלי. די, נו. ירי. ה-LW וה-RW הרבה יותר טובים עכשיו מקודם. אז תוריד את הרגליים, יש לך מקום. אוקיי, עכשיו. לכנף לירן מתווה. RW חדש, שמגביר את תומר חמד. שם את הרגליים שלך על תומר הכיסא. חמד דוגח, אך השוער לוקח. לא יודעת אם משחק המילים, תומר חמד דוגח, אך השוער לוקח. משחק מילים טוב. עכשיו בואו נראה. יהיה פה גול. חמד רוצה. חמד הצליח. כן. תומר חמד שם את הגול שהוא הכי רוצה לשים היום. אחד מהכי חשובים לו העונה הזאת. וואו, זה היה קרוב לגול. שחקן מטומטם. פס מחמד, לחלק פס מצוין. עכשיו כדור. מה זה היה? איך הוא לא הגיע לזה? עכשיו השחקן הזה חייב להגיע לכדור הזה, זה כנף חדש שקניתי. בוא נגביה לרחבה. גול! היי! לא משנה מה זה, אני גול בגול. לפני שנוח בינתיים זה הולך לי ולא לו. בינתיים היריב שלי די מושפל. נראה לי הצחתי. מה איתך ליאור? תוריד את הרגל. זה היה קרוב ל-5-0. טק. עכשיו תור הכנף החדש, ה-LW החדש להיות עושים גול העונה. זה המשחק הראשון שלו. ה-LW, המהיר הזה, סתם מעוצב. הייתי צריך לחסוך הרבה כסף ונותן כאן שחקן כמו מסי ונאמר.
דקה 88, חמת באותו רחוב. לא שם רגליים על הכיסא. אז אמרתי לך, תעבור לפה. לא בא לי אבל. מי יורד פה? אני. לירן, תפסיק בבקשה. חבר'ה, עשית סתירה קטנה לסרטון. אמרתי לך שברגע מסוים נציע לי לשמוע את הסרטון ואז חוזר אליו. אז זה הרגע בדיוק. כי הגעתי לבית שלי, עכשיו חזרתי רק מהלימודים ואמרתי לעצמי, טוב, אני חייב לעלות סרטון. אם חזרתי לוואלה, הייתי מהערוץ, נחתי במיוחד הלך טוב, לא כך. כן, לא כך הוא הלך מצוין יותר. הלך לי יותר טוב מהיריב, ואני צריך מאוד תגובה טובה. זה שמעתם לעניין המשחק, כי אם לא, אני ממש אהיה מפוזר. כי זה אחד המשחקים שאני ואני בינתיים לא יכול לראות גם פנאף, שאני יודע שהיה לי את הזה של פנאף, הייתם נותנים לי ספק לייק. לפחות תתנו רק לייק אחד, בסדר? אחד. לא מוכנים? טוב, זה סוף הסרטון. ביי ביי.